שלום לכולם, כנסי. אני עושה לכם עכשיו סרטון קצר על סטימית, שזו הרשת החברתית. אני אחכה עוד איזה 10-20 שניות שיצטרפו אליי אנשים. הסרטון הזה יהיה כמובן גם בערוץ היוטיוב שלי. אז בערוץ היוטיוב הלינק, אם אתם רוצים לפתוח חשבון בסטימית, הלינק שלי יהיה מתחת לסרטון ביוטיוב. כמובן, זה לא תוכנית שותפים, זו רשת חברתית כמו פייסבוק. ובקבוצה כאן, באיך עושים כסף באינטרנט, הלינק יהיה, פשוט תפתחו חשבון בסטימית, זה חינם. כל אחד יכול להצטרף לרשת החברתית הזו, זה בעצם רשת כמו פייסבוק. ולהתחיל לעשות כסף עם סטימית, אוקיי? אני רק רוצה לראות משהו כאן בקבוצה, ומיד נתחיל לדבר על הרשת הזו. אוקיי. אם אתם שומעים אותי, תנו לי איזה לייק, תנו לי איזה תגובה שאני אראה שאתם שומעים, שאני אבין שאתם שומעים אותי ורואים אותי כמו שצריך. אוקיי, אז קודם כל כמה מילים על סטימית. סטימית זו רשת חברתית כמו פייסבוק, רק שבניגוד לפייסבוק, כאן אתם מקבלים כסף. זאת אומרת, בפייסבוק אם אתם עושים פוסטים, וזה אגב החשבון שלי בסטימית, ג'וין אסי, כמו שאתם רואים, זה ה-29 פה, זה המספר שמראה את המוניטין שלכם, הבסיסי זה 25, אני כבר עליתי ל-29, אוקיי? אז סטימית זו רשת חברתית, שבה אתם מתוגמלים, אתם מקבלים כסף על פוסטים שאתם עושים, וגם על תגובות, זאת אומרת, לא רק על פוסטים, גם על תגובות שאתם מגיבים לאנשים אחרים, אתם מקבלים על זה כסף אם אנשים עושים לכם. עכשיו העיקרון פה, איך מרוויחים כאן כסף בסטימית? כשאנשים עושים לכם upvote על הפוסטים שלכם, למשל זה פוסט שעשיתי, אז אם אתם לוחצים כאן, מישהו ילחץ לי כאן upvote, זה מה שיגרום לי להרוויח כסף, אוקיי? בצורה כזו, אם מישהו ילחץ כאן upvote, אז זה כמו לייק, upvote זה כמו לייק בפייסבוק, אוקיי? אז היתרון פה בעצם זה שפייסבוק לא משלמים לנו כסף, הם שומרים את הרווחים לעצמם והם מרוויחים את הכסף שלהם על ידי פרסום. הם מוכרים, אנחנו רוכשים מפייסבוק לדוגמה מודעות פרסום, וזו הדרך של פייסבוק למנף ולעשות כסף מהפלטפורמה שלהם. בסטימית הכסף נשאר אצל החברים, אוקיי? מאיפה הכסף? יש הרבה אנשים שמשקיעים מטבעות של סטים, שזה עוד מטבע קריפטוגרפי כמו ביטקוין, שאנשים משקיעים פה בסכומים אדירים. ככה אנחנו מרוויחים כאן כסף. עכשיו, אז אמרנו, upvote, כשאתם עושים upvote לאנשים, ככה אנשים מרוויחים כסף. השיטה כאן עובדת מאוד פשוט. מי שיותר פעיל ברשת הזו, מי שמעלה יותר פוסטים, יותר עדכונים, יותר מעורב ברמה יומית ברשת הזו, ככה הוא מרוויח יותר. אז כמו שאמרתי, אתם מקבלים, תעלו תוכן, כשאנחנו מעלים תוכן, ערך מוסף, פוסטים מעניינים, ככל שהפוסט שלכם יותר מעניין, יותר אטרקטיבי, כל אחד יכול לכתוב פוסט, אפשר להעלות כאן פוסטים בעברית, באנגלית, זה לא משנה, צריך לתייג. אני לא רוצה לעשות את הסרטון הזה יותר מדי ארוך, כי יש לי המון מה לדבר, גם איך מושכים פה, אני יכול להראות לכם איך מושכים כאן כסף בסטימית, אבל כדי שהסרטון הזה, אז אני אעשה עוד הרבה סרטונים על סטימית, אז כרגע זה רק הסרטון הבסיסי, אני מראה לכם איך אתם יכולים להירשם, ותעקבו אחריי. אם אתם רוצים, תעקבו אחריי, אני אעקוב אחריכם, שכולם נרוויח. אז ביוטיוב, אם אתם צופים בסרטון הזה ביוטיוב שלי, בערוץ, תרשמו, תשימו את הלינק, אחרי שנרשמתם לסטימית, תשימו את הלינק שלכם
בתגובות מתחת לסרטון, ואני מבטיח לכם שאני אעקוב אחריכם, ותעקבו גם אחריי, שכולם נרוויח מהעסק הזה. אז אני רוצה לראות לכם עכשיו איך נרשמים לסטימית. פשוט מאוד, אני אכנס פה לדפדפן אחר. תראו כמה כסף אנשים פה מרוויחים. הבן אדם הזה, רק על הפוסט שלו פה, על פוסט שלו בודד ברשת הזו סטימית, תראו, הוא קיבל כסף $2,352. אפשר לעשות פה כסף מטורף, יש לי חברים שעושים פה כמה מאות דולר, חברים מחול, שעושים פה כמה מאות דולרים ביום. הרשת הזו משלמת לנו במטבע שכרגע הוא שווה $8, זה סטים דולר, זה המטבע הקריפטו. עכשיו, כמו שהתחלתי להגיד, על הפוסטים שלנו ועל התגובות שלנו אנחנו מקבלים כסף. איך אנחנו מושכים את הכסף? אנחנו מושכים את הכסף במטבע שנקרא סטים דולרס, אוקיי? יש סטים ויש סטים דולר, זה שני מטבעות שונים. הערך שלו כרגע, של הסטים, הוא $8, בוא נעשה רפרש פה, הסטים דולרס. 8.61 למטבע, הם משלמים לנו ברשת הזו, הם משלמים לנו בסטים דולרס, ואפשר להאמיר בקלות, כמו שאמרתי בעבר, את המטבע הזה לביטקוין ולכל מטבע דיגיטלי אחר שאתם רוצים. אם תצפו בסרטון הקודם שלי של קוין פיימנטס, בקוין פיימנטס אפשר, זה ארנק ל-100 מטבעות, אתם יכולים לעשות שם אקצ'יינג', אמרה בין סטים דולרס לביטקוין או לאיזה מטבע אחר שאתם רוצים. אם יש לכם שאלות במהלך השידור עכשיו, אתם מוזמנים לשאול ואני אענה לכם. אז ככה, זה הערך של המטבע, $8.61, ככה אתם נרשמים לסטימית, אתם לוחצים על join. אני לא אעשה את כל התהליך כי יש לי כבר חשבון, אבל כאן אתם, account name זה השם שככה זה יופיע בכל הפוסטים שלכם, כמו שאצלי זה מופיע join Nessie, אז השם שלי, אז תרשמו כאן את השם באנגלית, איזה שם שאתם בוחרים, איזה ניקניים מעניין אולי, לא חייב להיות רק השם הפרטי שלכם, תלחצו על continue, אני כבר עשיתי את זה, אין טעם שאני אעשה את זה עוד פעם, ההרשמה היא בחינם אגב לסטימית, היא לא, האתר הזה קיים כבר מ-2016 ומשלם תמיד, וכשאני אומר הדרך הכי קלה והכי מהירה להרוויח כסף באינטרנט זה ביחס לדברים האחרים, אתם לא משקיעים פה כסף בכלל, אז אין לכם סיכון לאובדן כספי, אובדן השקעה, אתם סך הכל משקיעים קצת זמן, כל אחד, כמובן, יש פה אנשים יש לי חברים שמבלים פה 10 שעות ביום, אבל כל אחד משקיע פה את הזמן כמה שהוא רוצה, ובהתאם התוצאות, ומשלמים פה יפה. אפשר להגיע פה לסכומים, בתוך כמה חודשים, יש לי חברים שהגיעו לכמה מאות דולרים ביום, אני מדבר על מאות דולרים ביום, וזה ממש, אני יכול להגיד לכם, למשל, בהשוואה ליוטיוב, אני ביוטיוב מעל שנת, עושה סרטונים משנת 2011, אין מה להשוות, הרווחים שאפשר להגיע להם בסטימית הם הרבה יותר גבוהים. אז פשוט תירשמו, תכניסו פה את הניקניים, לוקח כמה שעות עד שהם מאשרים אתכם, אוקיי? אז לא להיבהל, ואת הסיסמה חשוב מאוד לשמור במקום בטוח, כי אחרי זה סרטים לשחזר אותה. אז אחרי שאתם נרשמים, אתם צריכים לחכות לאימייל של הפלטפורמה עצמה, של הרשת החברתית הזו של סטימית, יאשר אתכם, ואתם יכולים, מאותה נקודה אתם יכולים להתחיל להעלות סרטונים ולהגיב לאנשים אחרים על הפוסטים. לעשות להם upvote, יפנקו אותם בupvote, יפנקו גם אתכם, כולם מרוויחים לזה, מה יותר טוב מזה. אוקיי, אז זה לגבי ההרשמה לסטימית. אחרי כמה שעות שקיבלתם את האישור, תשמרו את הסיסמה שלכם במקום בטוח, ושני דברים שאתם צריכים לעשות לדעתי, על ההתחלה, זה. אתם יכולים להוסיף את התמונה של, תמונה כזאת פה, תמונת פרופיל ותמונה של כל מה שקרה background. איך עושים את זה? זה שני דברים בסיסיים שהייתי מציע לכם להתחיל איתם. זה פה, בסטינגס. Public Profile Settings, Profile Picture, לסדר את זה,
ולסדר את הקאבר image URL. אם אתם רוצים אני אעשה סרטון על זה בנוסף, כי נראה לי שצריך פה עוד איזושהי הדרכה, אבל זה שני דברים שאתם יכולים להתחיל איתם, כדי שיהיה לכם פה תמונה ותמונת פרופיל ותמונת רקע כזו, כמו אצלי. כמובן שאפשר לשנות את זה. עכשיו, אם אתם רוצים לראות, אני השווי של, השווי של החשבון שלי עדיין נמוך, כי אני עוד לא התחלתי פה להיכנס חזק, אבל אם אתם רוצים לראות השווי של החשבון שלכם, אתם הולכים לוולט, אתם רואים שכבר עכשיו אני יכול למשוך היום פה 0.7 מהמטבע הזה, שכאמור הוא $8.60 כרגע. שווי החשבון שלי זה מצחיק, הוא רק $3.56, אבל אם אני אכנס למשל לחשבון של חבר שלי ברומניה, אז תראו כמה החשבון שלו שווה, והוא מרוויח פה כמה מאות דולרים ביום. והוא התחיל רק ביוני, הבחור הצעיר הזה התחיל, הוא בן 20-21 משהו כזה, שימו לב אם אני הולך לארנק שלו פה, בסטימית החשבון שלו שווה כרגע $24,000, אז תבינו את הפוטנציאל שאפשר להרוויח כאן. הסרטון הזה אגב יהיה בסטימית שלי גם, ביוטיוב שלי וגם בקבוצה כמובן פה, איך עושים כסף באינטרנט, אם יש לכם עוד שאלות תשאלו, תעקבו אחריי, ובתגובות שלכם אתם יכולים גם פה בקבוצה, בקבוצת פייסבוק, לשים בתגובות את ה, אחרי שנרשמתם את הקישור, שלכם לסטימית, ובכיף אני אעקוב אחריכם. ומי שצופה בסרטון הזה בערוץ היוטיוב שלי, גם תשימו בתגובות של הסרטון, מתחת לסרטון, את הכתובת של הסטימית שלכם, ואני מבטיח לכולם שאני אעקוב אחריכם. עכשיו איך אתם מוצאים את הכתובת של הסטימית שלכם? זה פשוט מאוד. אתם עומדים פה על בלוג, על התמונה שלכם. גם אם אין לכם תמונה. עומדים על בלוג ומעתיקים את זה ונותנים לאנשים. כדי שאנשים יעקבו אחריכם. אוקיי? אז זאת הכתובת, אתם נותנים אותה לאנשים וככה אנשים יכולים לעקוב אחריכם. אם אתם רוצים לעשות פוסט חדש, אתם לוחצים פה, וזה, פה אתם רושמים את הנושא של הפוסט, פה יכולים לשים תמונות, את התוכן של הפוסט, על איזה נושא שאתם רוצים, עברית, אנגלית, מה שבא לכם, כמה שיותר יותר טוב, ופה מותר לכם לתייג את הפוסט, לשים 5 עד 5 טאגס. פה בטאג זה בעוד, בטאגינג שאתם עושים, זה לתייג את הפוסט, אתם רושמים באותיות קטנות, באנגלית לא גדולות, ואם אתם רוצים לעבור, ולא עושים פסיק בין המילים, עושים רווח, עושים ספייס במקלדת, בין טאג לטאג, אוקיי? מותר עד 5 טאגים, ואפשר אחר כך, ואז אתם לוחצים פוסט, וזה מעלה את הפוסט שלכם. אפשר אחרי זה לשתף את זה בפייסבוק, את הפוסט הזה, בטוויטר וכו'. סבבה, אני אסיים את זה פה ואחזור לעיסוקיי, מקווה שעזרתי לכם עם עוד איזשהו כלי שיכול לייצר לכם הכנסה, ונתראה בסרטון הבא. תודה על הצפייה חברים.